שלום מון, מה אתה עושה כאן באמצע הרחוב? אתה לא אמור להיות בבנק. השעה כבר 12:30, הבנק סיים לעבוד להיום. אז אם אתה כבר כאן, אולי תוכל לעזור לי? אשמח לנסות. אני רוצה לקנות אופניים חשמליים שעולים 4,000 שקלים. איך אני יכולה לשלם את הסכום הזה? בשביל לשלם על האופניים עומדים לרשותך כמה אמצעים. עירית יכולה לחסוך את הסכום הזה, לגשת לחנות ולרכוש את סוג האופניים. אבל שימו לב שמדובר בסכום מאוד גבוה שיכול להיגנב או ללכת לאיבוד. במצב כזה בלתי אפשרי להשיב את הכסף. זו אולי הדרך הפשוטה ביותר לרכישה, אבל יותר מדי דברים יכולים להשתבש עד שהיא יוצאת לפועל. על מוצרים יקרים כמו אופניים חשמליים אפשר לשלם בהמחאה או בלועזית צ'ק. על ההמחאה אפשר לרשום תאריך מאוחר יותר מהיום בו היא ניתנת, כך שהסכום לא ייגע במיידית. כמו כן, אם ההמחאה נעלמת בגלל כל סיבה שהיא, אפשר לבטל אותה והכסף לא ילך לאיבוד. פנקס המחאות צריך לרכוש מהבנק מורת כסף. בנוסף, להפקדת ההמחאה יש מחיר גם אותו נאלץ לשלם מקבל התשלום, סכום שלעיתים שווה לשלם בשל היתרונות של אמצעי התשלום. המחאות אפשר לקבל מהבנק מגיל 18 בלבד. עירית צעירה מדי לזה, אך יכולה לשלם להוריה, והם ירשמו את המחאה עבור האופניים. אם עירית עברה את גיל 16, יכולה להשתמש בכרטיס אשראי לרכישת האופניים. היתרונות של כרטיס האשראי הם שאפשר לבצע את הרכישה גם באינטרנט או בטלפון. בנוסף, אם הכרטיס נגנב, אפשר לדווח על כך. אם בוצעו באמצעות הכרטיס רכישות שאינן שלנו, לא נשלם עליהם. כמו במקרה של ההמחאות, אפשר לפרוס את הרכישה לכמה תשלומים שיבוצעו במועדים שונים. לכרטיס האשראי יש עלות שימוש קטנה, שלרוב מצדיקה את הסכום המשולם. אך צריך להיזהר, קלות התשלום בכרטיס הפלסטיק הזה שנמצא בארנקנו יכולה לגרום לנו לבזבז כסף בצורה שאינה אחראית. אמצעי תשלום נוסף שעומד לרשות עירית הוא כרטיס נטען. זהו כרטיס פלסטיק שטוענים אותו בכסף, ממש כמו את כרטיס הרב-קו לנסיעה באוטובוסים. אפשר להחזיק כרטיס זה מגיל 14, ועמלת השימוש בו קטנה מזו של כרטיס אשראי. ברגע שנגמר הכסף שניתן בכרטיס, אי אפשר להשתמש בו עד שיטען מחדש. בנוסף, למחזיקי כרטיס נטען אין אפשרות לפרוס את סכום הקנייה לתשלומים. בקרוב יהיו גם אפליקציות סלולריות לטעינה של כסף בטלפון הנייד. הנה ארבעת אמצעי התשלום עומדים לרשות עירית לרכישת האופניים. אז איך בחרת לשלם? חכה רגע, אני צריכה להתקשר. למי? לסבא וסבתא. יום ההולדת שלי מתקרב, ויש לי רעיון למתנה מושלמת עבורי. טוב, גם זה אמצעי תשלום.